לפי מה שאני שמעתי, את מחפשת קונקשן חדש. זה נכון שיש לך עוד כיוון? לא. אמרת לזוהר שאת רוצה ללכת לגרייתי. איפה שמעת את זה? תעני לי, מי סיפר לך על הגרייתי? זה אתה? סליחה. תקשיב, אני מצטערת, אני גמרתי עם השטויות, ואני את מה שאני חייבת לך, אני אחזיר, אני נשבעת. מה שמעת? שיש איזה דיבור על איזה דילר מבוגר, את זה קוראים לו הגריאטרי, אבל הייתי בטוחה שהוא מחרטט אותי, אני מצטערת. מי זה? סתם זה בחור שפגשתי במסיבה, חייל. ניסה להעמיס אותי, אז הוא סיפר לי שיש לו חברים כבדים. אני חשבתי שהוא ממציא את זה, הוא סיפר לי. איך קוראים לו? אומרים משהו, אבל אני לא זוכרת. אני גם לא באמת מכירה אותו. תעבירי לזוהר את הכסף שאת חייבת לו, ובזה זה נגמר. את מבינה אותי? את מפסיקה לשאול שאלות, לחפש כיוונים, כי את מרגיזה אנשים. זה ברור לך? עכשיו, עופי לי מהאוטו. ושירי, תתרחקי מזוהר. אוקיי. הוא מחוץ לתחום בשבילך. אני נשאר בסביבה, ואם אני אשמע שאת ממשיכה לשחק בו, אני אפסיק להיות נחמד.